שלום כולם, כאן בועז פלר עם התחזית האסטרולוגית היומית לשישי לעשירי יום שלישי. איזה יום, יום ממש ממש חשוב, אבל יום ממש ממש רגיש. אוקיי, מצד אחד הירח עובר היום לאריה, הרבה יותר עשייה, הרבה יותר יצירתיות, הרבה יותר לקיחת חלק, ויש משולש אש ענקי בשמיים בין אותו ירח לבין שבתאי לבין הדרקונים. כלומר, זה יום שהוא חשוב מבחינת עשייה, זה יום שיכול לקדם דברים בשבילכם, זה יום שבו הדברים שאתם עושים היום יכולים להשפיע גם על העתיד, ולכן חשוב שתעשו היום. אבל, וזה חתיכת אבל, הזווית בין פלוטו לשמש, הזווית המרובעת היא מדויקת היום. זה אומר שזה יום שנתון להמון התלקחויות רגשיות, למריבות, ולזה שאנשים יתקעו על קטנות במקום להסתכל לתמונה הגדולה. מה שאתם צריכים לעשות זה לדעת היום כמה לקחת דברים קדימה, ואיפה אתם יכולים לוותר. והעניין בימים האלה, כפי שהזכרתי לפני מספר ימים, הוא לעשות ולחתור, אפילו שאנחנו לא רואים את הפרי המיידי, אלא פשוט להאמין שאם אנחנו נעשה ונעשה נכון, הפירות יגיעו. הדבר היחידי שאתם צריכים להיזהר ממנו היום, חוץ מהתלקחויות רגשיות ומריבות וחיכוכים, הוא שאתם עושים ועושים ועושים ולא תקריבו את עצמכם בדרך. אתם צריכים לדעת מתי להגיד די, ולהבין שגם לכם מגיע גלידה, חיבוק ואולי אפילו איזה מסאז' על כל הדברים הטובים שעשיתם היום. כן, בועז פיילר, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.